למרות שרק אתמול התבשרנו בדבר הנורא מכל, שגדול הדור, הרב עובדיה יוסף, עזב אותנו, אנחנו חייבים להמשיך להפיץ את התורה, להמשיך לעמול בתורה, ויהי רצון שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו. אנחנו ממשיכים ב... סדרה שלנו על מסכת אבות, הגענו לפרק א', משנה ט'. שם מצאנו ששמעון בן שטח אומר, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך, שמא מתוכם ילמדו לשקר. שמעון בן שטח, כמו שאנחנו הזכרנו, הוא היה גם בתקופת הזוגות, שזו התקופה הקודמת לתקופת התנאים, הם גם היו בכלל התנאים, אבל היו בתחילת התקופה. הוא אומר, הווה מרבה לחקור את העדים. יש סיפור שמסתתר מאחורי האמרה של שמעון בן שטח. הסיפור הוא בעובדה ששמעון בן שטח היה בתקופתו פרצה מאוד גדולה של מכשפות. נשים שהיו מכשפות והיו עושים בזה הרבה בעיות בעם ישראל. מהשמיים הוא קיבל ציווי מיוחד על ידי חלום שחלם אחד מתלמידיו. ואמר לו שעליו מוטל לבאר את הנגע הזה של המכשפות. ובאמת מספרים חז"ל ששמעון בן שטח הלך והגיע למקום ההוא של המכשפות עם איתו 80 בחורים. שהבחורים האלה היו שומעי לקחו, שומעים בקולו לכל אשר יצווהם, ואותו יום היה יום גשום מאוד. כשהוא נכנס למכשפות, הוא ציווה קודם לכן את אותם בחורים ואמר להם, כשאני אשרוק שריקה אחת, כל ה-80 בחורים ייכנסו מהר וירימו אחת מהמכשפות מהקרקע, כיוון שכישוף לא יכול להיעשות אם האדם שעושה אותו נמצא באוויר ולא על הקרקע. ואכן כך היה, שמעון בן שטח נכנס לשם, מסכן את עצמו, והוא בא ואומר למכשפות, אני רוצה ללמוד ממכם חוכמה, תראו לי מה אתם יכולים לעשות, וכל אחת מהמכשפות מראה לו מה הוא יכול לעשות, ואז אמרו לו, מה אתה יכול לעשות? אם אתה רוצה ללמוד, סימן שאתה מכיר משהו מהמקצוע, מה אתה יכול לעשות? אמר להם, אני יכול לשרוק, ובבת אחת ייכנסו לפה 80 בחורים, ולמרות שבחוץ יש גשם, הם ייכנסו יבשים. מבעוד מועד הוא צייד אותם עם כלים שמלאים בתוכם יש בגדים, ובאותה שנייה שהוא שרק, הם מיד החליפו את הבגדים, במהירות עצומה נכנסו והרימו את המכשפות, כל אחת הרים, אחת שם אותה על סוסו ודהרו. בית הדין דן את דינם למוות, כי אדם שמכשף או אישה שמכשפת, דינם על פי התורה גזר דין מוות, ותשקוט הארץ. 80 מכשפות נהרגו באותו היום. ובאמת, הקרובים של אותה מכשפות לא ויתרו. הם לא יכלו לשתוק על הדבר הזה ובאו והעידו על בנו של שמעון בן שטח שהוא רצח בתור נקמה על זה שאבא שלהם גרם את הדבר הזה. הם היו מתואמים מאוד, העדים היו בדיוק אומרים את אותה עדות ממש ממש ממש, וקודם פטירתו, יותר נכון קודם הריגתו של בנו, הוא אמר, אם רצחתי שמיתתי לא תהיה כפרתי, אבל אם לא רצחתי שמיתתי לא תהיה ניתנת לסליחה ומחילה, לא לעדים ולא לכל הזוממים בדבר. העדים נבלו, כולם נבלו והודו, אבל יש כלל, כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד, על פי דיני התורה, רק אם מגיעים אנשים אחרים ומפריחים את הטענה הקודמת ומעידים אחרת ממה שהעדים הראשונים מעידים, יכולים לקבל את עדותם של השניים ולבטל את עדותם של הראשונים. לא כן כשהעדים הראשונים אמרו משהו וחוזרים בהם. לא מתייחסים לחזרה שלהם אלא לעדות הראשונה שהתקבלה, ובנו של שמעון בן שטח יצא להריגה. כאן שמעון בן שטח שכאב מאוד מאוד את ההריגה של בנו יקירו, אמר, הווה מרבה לחקור את העדים. כמה צריך לחקור את העדים? למה? כיוון שהעדים יכולים במאמר פיהם לבד
לגזור על בן אדם מלכות, גזר דין מוות, מכל הארבעה סוגי המוות שיש בבית הדין, שזה סקילה עם אבנים, שריפה, הרג עם חרב וחנק, על ידי העדים. לכן חשוב מאוד מאוד לחקור את אותם העדים. אבל מה? אדם יגיד, בסדר, אני חוקר. הנה, בתוך החקירה שחקרו את העדים שהעידו על בנו של שמעון בן שטח, בוודאי עשו את החקירה טובה. אבל צריך לדעת שעדים שמגיעים לשקר, קשה מאוד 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 לתפוס אותם. למה? כיוון שהם מתוכננים, הם מגיעים מראש. אם יגיד ככה, אז יעשה ככה. אם יגיד ככה, אז יעשה ככה. נגיד ככה, נאמר ככה. נסדר את הדרך ומוכנים. ופעמים הדיין הוא לא מספיק מחושב, הדיין הוא לא מספיק כישרוני לקלוט את השקר של העדים, ומתוך דבריו של הדיין הם לומדים לשקר. הם רוצים לדעת לאן כיוון המחשבה של הדיין נוטה, ולפי זה ללכת ללכת ולהמשיך איתו ולגרור אותו הלאה לכיוון מחשבתם. והווה זהיר בדבריך, שמה מתוכם ילמדו לשקר, מתוך הכוונה של הדיין, מתוך הרצון של הדיין, אולי פעמים לעזור, לדובב את העדים, אולי אתה מתכוון ככה, אולי ככה, זה יכול להגיע לידי תקלה נוראה, של סילוף האמת, של שקר, ובמצב הגרוע יותר, של הריגת חף מפשע. ושמעון בן שטח, שהכיר את הפרוצדורה, שהכיר מה מסתתר מאחורי מחשבות של עדים רשעים, של אנשים שבאים להרוג אנשים חפים מפשע, ציווה את הדיינים לאמור, הווה מרבה לחקור את העדים, שמא מתוכם ילמדו לשקר. מתוך הדברים שלך ילמדו לשקר. באמת על דייני ישראל בכל התקופות ועל החכמים היו אלפי סיפורים. אחד מני רבים, יש סיפור על המהר"ל דיסקין. המהר"ל דיסקין היה גאון עצום שחי בירושלים קצת לפני קום המדינה, והוא היה מוכר כגאון עצום. יום אחד מגיעים אליו זוג, איש ואישה, להתגרש. הסיבות לגירושין, סכסוך מערבי, אי אפשר לחיות ביחד, כבר חצי שנה מסוכסכים, והם רוצים לכתוב גט. כל הדיינים הסכימו פה אחד, הנה יש פה סיבה מספקת כדי להתגרש, אין מה לדבר על שלום בית, הם לא מוכנים. רק המהר"ל דיסקין אמר שהוא לא מוכן לחתום על הפסק הזה, עד שהוא יברר את כל הפרטים. כל הדיינים לא הבינו למה, אבל סמכו על כוחו של הזקן, על כוחו של המהר"ל דיסקין שהיה גאון הגאונים. התחילו לחקור את הפרטים, את השמות, את הדברים, ובסוף התברר שאותו אדם שהגיע הוא באמת הבעל, אבל האישה שהגיעה איתו היא אישה אחרת. זאת אומרת, אשתו לא רצתה לבוא לבית הדין לקבל גירושין, לקבל גט. אולי אדם מה לעשות והגע תוכנית. הייתה לו חברה שהוא היה גר איתה בכל אותה תקופה שהוא עזב את אשתו, והוא אמר לה, בואי תזדהי את בתור אשתי, והם יכתבו את השם של אשתי, תגידי שקוראים לך כך, אבא שלך כך, ואני אקבל את הגט ואני אוכל לצאת לחיים טובים ולשלום, לעשות מה שאני רוצה, אני לא משובד וכפוף לאף אחד, אני יכול להתחתן אולי איתך או עם מישהי אחרת. האישה הזאת הסכימה לעשות, וכמעט ונכשלו פה בצורה נוראה של נתינת גט, לא לאישה המתאימה. שאלו את המהר"ל דיסקין, איך ידעת? הוא אמר להם, שמתי לב. הם הגיעו עם כלב. כלב הדרך שלו, שהוא נאמן לאדונו. כלב כולו לב, הוא נאמן לאדון, אבל רק לאדון. אם יש מישהו שמסוכסך עם האדון, מישהו שהאדון כועס עליו, הכלב איתו ביחד עם האדון, נגד אותו אדם. הוא אמר, אני פתאום ראיתי שכשהם מגיעים עם כלב, הכלב עובר ומתחכך בזה, ועובר לזאת, ועוד פעם בזאת, והוא צוחק עם שתיהם, ומשתעשע עם שתיהם. הבנתי שהאישה הזאת היא לא האישה המדוברת
שהוא רב איתה למעלה מחצי שנה. אין ביניהם שום כעסים, אין ביניהם שום מריבות, אין ביניהם שום מצבים. כי אם היה, הכלב לא היה הולך לשתיהם. הוא היה רק אצל אחד, או אצל הבעל, או אצל האישה. וכששמתי לב לזה, חשבתי, אולי יש פה תרמית. ואכן ככה התגלה. זה סימן של דוגמה נוספת של הבא מרבה לחקור את העדים. אמנם פה לא היה צריך עדים, אבל כשחקרו, הגיעו אל האמת. דייני ישראל, בכל אתר ואתר, שרגלי השולחן ערוך, שרגלי התורה, נמצאים אצלהם, ושקועים אצלהם, וחשובים אצלהם, הם יודעים את הכלל הזה. איך לחקור את העדים, איך לברר את הפרטים הקטנים, איך לפעמים בדבר הכי קטן, יכול להתגלות כל המזימה. מספרים, פעם אחת, סחרו שתי אנשים עדים. עמי הארץ, אנשים שלא ידעו מימינם ומשמאלם, ולימדו אותם לבוא ולהעיד על אדם פלוני שהוא אכל שקצים ורמסים. כידוע, אדם שאוכל שקצים ורמסים, זבובים, נמלים, ג'וקים למיניהם, יכול להגיע ליד 5 מלכות. זאת אומרת, 5 פעמים מלכות של 39 מלכות. אדם רצה להתכסח עם החבר שלו, אז הוא סידר לו מלכות. לקח שתי עדים, שילם להם כסף, אמר להם לכו תעידו על פלוני, שהוא אכל דברים לא כשרים, שקצים ורמסים. דרך אגב, וסוגריים איתם זה, את כל הירקות, העלים, ננה, חסה וכדומה, צריך לשטוף טוב טוב טוב, גם אם קונים את זה מגוש קטיף, לבדוק שאין בזה נמלים וכדומה, או כל דבר אחר, במיוחד במקומות שאין את זה. כל סוגי העלים, לבדוק טוב טוב שאין בהם תולעים. חלילה, אדם אוכל תולעת, יכול להתחייב ב5 פעמים מלכות. זה כמו כל תולעת, כמו 5 מנות חזיר שאדם אוכל. אדם נבן מחזיר, אבל נמלה אחת, זה כמו 5 מנות חזיר. והם הלכו באמת ועידו לבית דין, ובית הדין רואים עדות מדויקת בדיוק באותה שעה, באותו הזמן, באותו המקום. אחד מהדיינים חשד קצת במשהו, זה היה נראה לו יותר מדי מתואם, יותר מדי מדויק בשביל האמת. הוא שאל את אחד הדיינים, את אחד העדים, שהיה עם הארץ, אמר לו, תגיד לי רק, השקצים והרמסים שהם אכלו, הם היו מבשר של שור או מבשר של כבש? שאלה כזאת הם לא תכננו. העד התבלבל והתחיל לגמגם, כשלחצו עליו הוא העיד, שהוא לא יודע, רק זה מה שאמרו לו לומר, שקצים ורמסים, הוא בכלל לא יודע מה זה. והתברר שהשאלה הטיפשית הזאת בעצם, שקצים ורמסים זה נמלים, ג'וקים, יתושים, דברים כאלה, מה הקשר? כבשים או בשר של כבש או בשר של שור? אבל השאלה המבלבלת הזאת, שברה לו את הסדר שהוא עשה לעצמו, החקירה המדויקת הזאת, החוכמה של אותו דיין, גילתה את התרמית הגדולה, של אותם עדים ושל אותם סוחרי עדים, והאדם יצא זכאי. בציווי הזה אנחנו יודעים, הווה מרבה לחקור את העדים. באמת הציווי הזה נוגע על כל אחד ואחד. יש אדם בוס במפעל, הוא מקבל איזה עדות מאחד מהחברים במפעל, מאחד מהאנשים, שאחד מהשכנים שלו במפעל רוצה את רעתו, שאחד מהעובדים במפעל רוצה את רעתו, אחד מהפועלים לא עובד טוב, הווה מרבה לחקור את העדים. אולי יסתכסך איתו ורוצה עכשיו להעניש אותו, ורוצה עכשיו על ידך להעניש אותו, הווה מרבה לחקור את העדים. גם בחינוך הילדים, שתי ילדים מגיעים בוכים, הוא הרביץ לי, הוא הרביץ לי, לפעמים הולכים לטובת הקטן. אם הקטן בוכה, סימן שהוא צדק. צריך לשים לב, לא תמיד זה נכון. יש אנשים שלמרות הלב הרגשי שלהם שנוטה לקטן, הם צריכים ללמוד, לתת סטופ לרגשות. אולי הקטן הוא זה שהתחיל, הוא זה שנתן מכות, והגדול בוכה, והקטן רק משחק אותה בוכה וכדומה. ומרבה לחקור את העדים. זה דבר שאדם צריך ללכת איתו בקו ישיר, במשך כל חייו, ואז דרכו תהיה סוגה בשושנים. ואת הכלל הנוסף הוא, והווה זהיר בדבריך, שמה מתוכם ילמדו לשקר. לא מספיק רק להיות זהיר לחקור את העדים,
גם להיזהר בלשון, לא לנסות לעזור לילד, לעזור לעד, כי מתוך העזרה יכולה להביא תקלה נוראה. הקדוש ברוך הוא יעזור ואומר די לצרותינו ויחיש גאולתנו במהרה בימינו, אמן ואמן.